גבירותיי ורבותיי, תיאטרון סטגדה שמח להציג את ילדי גן חצב. יום אחד ישבה לביבי וציירה ציור, נועם ואדם רוכבים על גלגל, אליס ועל מעפות כמו ציפור, מיקה ומאור משחקים בבלון, כרמל ואורי מביטים בחלון. יום אחד ישבה לגילה וכתבה סיפור, יותם ואיתמר הם שני ליצנים, נועם ואיילת רוכבות על סוסים, ליבי ויניב מאלפים נמרים, אחי נועם ואביו הם קוסמים. בגן חצב הכי כיף בעולם הוא שלי ושלך של כולם. בגן חצב הכי כיף בעולם הוא שלי ושלך של כולם. בחצר הגן ביבי וגילה הקימו מקלה גדולה, גלעד ואיתי מנגנים בתופים, הלל ואורי בחלילים, אדם ודורי בחצוצות, אליסה ודפנה זמרות. בגן חצב הכי כיף בעולם הוא שלי ושלך של כולם. בגן חצב הכי כיף בעולם הוא שלי ושלך של כולם. שכחתי ואת המחברות, את המורה לא
רציתי לרמות. אז אמרתי ציגלה ביגלה ציגלה בום, ציגלה ביגלה בום, ציגלה ביגלה ציגלה בום, בום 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 בום. אז אני יכול לעוף בלי לדעת לעוף, זה עושה לי בגוף הרגשה של צמים, נעימים נעימים כמו ציפור בשמיים. אני יכול לעוף כמו עליה למים, לצוף אל ארץ שום מקום, גם לכם מותר לחלום. הם אומרים שמיכאל זה שם של בן, אז הם קוראים לי מיכאלה, וצוחק איתם הבן של השכן, והוא אומר שזה נדמה לה. ואמא אומרת שככה אנשים שקשה להם לגמור, הם מושכים את הסופים. מיכאל זה שם יפה, אז במקום לקרוא לה על הרצפה יושב, תשיעי על חד אופה נוסע, ותרקעו עם הרגליים ככה. ליצן שני מושיט ידיים, ליצן שלישי קופט קפיצה, הרביעי קורץ קריצה, החמישי מרים כתף, והשישי פירות כותף, ליצן שביעי סובב סובב, שמיני על הרצפה יושב, שיעי על חד אופה נוסע, ומכאן ברגליו רוקע. ולקטן
שתי, אנחנו הולכות קודם קצת. קדימה. הסתכלו ומי הגיע לכאן, אנשים, נשים וטף, כולם רוקדים או חיים פה כף, אוכלים, שותים, עושים לחיים, ושמחים עד השמיים. היי, מה קרה לשמחה? לפתע אחזה בכולם מבוכה? מדוע המלך כועס בלבבו? הוא קרא לבשתי והיא סרבה לבוא? אמרו השרים, אם על המלך טוב, בכל הספרים יכתוב, אשר לא תבוא ושתי לפני מלכה, ואת מלכותה הוא ייתן לראותה. מה הוא יעשה? אחשוורוש בכל יועציו, אין ברירה, זה המצב. צריך מיד להוציא לדרך רצים שיחפשו מלכה למלך. המלך רוצה מלכה אחרת, יפה, צייתנית ונהדרת. הבה נתחפש לשליחים, לרצים, קדימה ילדים, אתם רוצים? בנים, בנים, אתם מוכנים ללכת לחפש מלכה חדשה למלך? את לא, עוד לא. ביום ובליל, ולבסוף מצאו את אסתר בת אביחיל. מסתירה את סודה של אף אחד לא ידע, מסתירה את דתה ואת מולדתה,
בהצבעה. כן, אדם. היא מסתירה את הסוד שלו שהיא יהודי. אסתר הצנועה הייתה יתומה, יתומה מאביה וגם מאמא, ומי טיפל בה? אתם. רגע, רגע, לפני כן, מה זה יתומה אמרנו? כן, איתמר? שאין לה אמא ולא אבא. ומה כן היה לה? דוד. ידידי, נכון מאוד, הדוד מרדכי. הבה נשיר ונספר על הדוד שגידל את הדסה זו אסתר. בגינת הביטן וזורם תחבולות חרש חרש. התדעו ילדים מי הם? אלו הם ביטן וטרש. מה הם רוצים? הם רוצים לפגוע במלך המכובד. הם רוצים באחשוורוש לשלוח יד. אוי ואבוי, מי יציל אותו? בוודאי, את המלך יציל הדוד מרדכי. מי רוצה להיות ביטן וטרש? שני הסריסים, ביגדן וטרש, זממו תוכנית חרש חרש. ביניהם דיברו תרסית שלא יבינו את שפתם. הייתה להם תוכנית ארסית להשמיד מלכם. ומרדכי הכל שומע, 70 שפות הדוד יודע. שלח רץ אל המלכה אסתר, שיספר לה הכל, שיספר. וכך ידידיי, בדיוק ולא בערך, הדוד מרדכי הציל את המלך. לא הבנתי. מה הוא עשה? כך הדוד מרדכי הציל את המלך. יפה, בואו. שתלו את ביטן וטרש על העץ, המלך מצא מישהו אחר להיות לו ליועץ. מי זה היה? זה פשוט כמובן. אינכם זוכרים ילדים? זה אמן. זה לא היה היום.
דן ותרש נשכחו עם הזמן, אך אבוי, במקומם עלה המן. הוא היה חמוד המן? ממש לא. מה הוא ביקש לעשות? ויום וחג עצוב לנו? לא. או שחג שמח? חג שמח. חג מאוד שמח. תלו את המן עליהם. וכל היהודים ניצלו. בואו, בואו נחגוג כולנו יחד, ילדים. וסופו של המן הרשע היה... המדינה, זה ברור. סוף רשע לתלייה, הפור האכזר הפך לפורים. והיום ילדים, כולנו שרים. כולנו רוקדים מאושרים, מחופשים, מאופרים, ולכבוד הנס, כוס לחיים נרים. אני לא שומעת אתכם עכשיו איך אתם שרים יפה. ואנחנו עושים לנו בכל חצי שעה לדעת שכאן שהוא עוד אמא מתפללת תקדוק שעון הולם דמעה ועוד דמעה Yeah.
שומעים את הציפורים? יחד יחד לעולם, כמו בספוגת זמן.